יוטיוב, כאן עבור מהצעצועים שעברה מיוון. והיום אני אראה לכם את הדבר הכי מוזר שקרה לי בעולם. אז בואו נתחיל במשחק אימונים. טוב, אנחנו משחקים נגד, לא יודע איך קוראים לו, אבל הוא מכין לנו גוד לק, זה אומר בהצלחה. טוב, אני מתחיל פה עם בלוג סתם. יאללה, נו רואים? הוא שם לי אייס וויזר ולמברג'ק. אתם רציניים? פה אני הייתי מוכן לשים לו זה, כי הייתי חייב ב100%. וואט, שם לי פריז. זה הדבר הכי מוזר שקרה לי בחיים. עכשיו תסתכלו מה אני אעשה לו. קלון לסקרמי. וקבל את זה. אומייגאד. הוא לא יעצור את זה בחיים עם האייס וויזרד. אני משלש? לא. והאייס וויזרד שלו. טומסטום. רואים, אני לבל 10. טוב, עכשיו אנחנו מתחילים. זה סרטון האתגר סקלטונים שתדעו. הופה, קבל את זה, אין חי סוויזר נגיד. איך תגיד מזה מחזים? אני לא זוכר, אני כבר שאלשתי אותך. רואים, אפילו היה לו למברג'ק בארנה אימונים. זה לא יכול להיות. אני חייב להגן ולראות את הקלפים שלו. מה הקלף שלו? טוב, אני עושה פה לדברברים. הוא לא מגן. טוב, קלף ראשון. קלף שני. קלף שלישי. קלף רביעי. קלף החמישי. כפי שאמרתי, להקים לאלתר טבוליר. אז גולם קלף שלישי. עילית ברברים רמה 11. בוא נחשב עם עילית ברברים. פה ימה. טומסטון. וואטשה דודה דודה. טאוור, שטייס וויזר. אתם רצינים? כל העיר בקפה אחת. הנה, עלה בג'ק הקלף השביעי. חסר לו עוד קלף. שטייס וויזר. תציין, אני חייב להגיד. לוג, בום. בויה, קבל. הופה, וואטשה דודה. דודה. מה שלפים לו? מה הקלף האחרון? מעניין. איזה קלף.
ראיתם את העילית ברברים? כמה עילית ברברים? אומייגאד. מה זה? כמה עילית ברברים? מי רוצה לקראת הפומבל? יודעים מה? אני אוהב לעשות את גאוויזם. בואו ננסה לעשות את גאוויזם. טוב, תקשיבו לזה טק ממש טוב. אז כאן אני אגיד לכם איך הוא רוק! אני עונה שכאן ראיתם? אין, בואו להרוס לי הקלף האחרון שלה זה מירור. אתם רציניים? לא פקעתי בפאולר. הופה, וואצ'ה דודה דודה. וואצ'ה דודה דודה. פשיש לי בלב, רציתי לספר. טוב, אני יודעת, הטק שלו יש לו 2 לג'נדרי. הוא רציני. אני שונא אותו. אם תראו ארנה 10, זה יביא לכם דק לג'נדרי. הנה, למברצ'ק. כל כך מרוצים ממך. שאני שונא אותך. בוז. קבל ביוס, נך אליקסר לבאולר. איך יש לך כל כך מלא אליקסר, אדוני? או, זה לא יורד לו טאוור, אבל אתם יודעים מה יורד לו בטח טאוור. אלית ברבר עם דלוג, תודה. או, משהו בלבנציתי לסתפר. אף אחד לא יודע מעניין. מה? איזה פוקסיונר? וואט? אתם רציניים? רסמים. או, כמה סקלטונים אני שם לו פה. נו. סקלטונים. כמה סקלטונים. אומייגאד, כמה סקלטונים. אולי עוד. וואו, שם לי פריז. דלוג. תגיד שלום חביבי. סקלטונס. פרוס, פאפי, סקלטון. הופה. יודעים מה? אולי בוא נצא להתקפה בדק שלי. מה? לא יצא להתקפה? לא סיבר, מה עכשיו? זה מתקפה? או, תודה. לא, שחק סנאטי. אותי. אני גדול ממנו בגיל. למה מפתי? אני בעיניו אנשים זה וואי זה מעצבן. What? What? מה אני עושה? וואלה שדיבר לפעמים. תוריד את ההורים.
לא, זה לא קוראים. גרייבר דלו קרובה שתיים. חייב לשלוח את זה חבר. טוב, מישהו יכול בבקשה לתרום לי. הוא היחיד שיכול לתרום לי לאיספידי. זה מי שיכול לתרום לי לאיספידי. אין. נועם. גילי לדרה. אופק, זה התותחים, זה אופק. מסיקה. נגיד את זה. בוא נתראה ליום. לא ידעתי שאפשר לעשות את זה. יש לליאם גרייביארד? למה כולם משיגים גרייביארד ואני לא? אללה. רק רגע. אם זה הוא, זה דוד שלי. וואו. דוד שלי. וואי, אני מודד אותו רק אותו. קסם. פיקו. קצ'יין. סקלטון. וואצ'ה בודה. היי. צ'ודה. טוב, אז זה הסרטון להיום. שנייה. שכחתי. בוא ניכנס ליוטיוב. נגיד מקנתם לרוב השלום האמני. טוב. תירשמו לערוץ הזה, איתי סטולין. זה ערוץ של חבר שלי. אני והוא ואילי לדרה ונתן עושים זה. לא ראיתי. שויאן. סליחה. טוב, בוא נתחיל. תכניס את הכל. כפי שאתם רואים, אני לא כמו היוטיוברים, אני ארנה 8, ואני לא כזה משהו. אז הבנתם? טוב, בוא נראה מה שקטן. יש. מצטער, אני קצת משתעל. היום. טוב, אנחנו עומדים לשחק. כפי שאתם רואים, הצלחתי להשיג אותו, הוא רמה 2 אצלי. לא יודע איפה לשים אותו בדק. הוא נורא חזק. הוא נורא חזק. אולי אני אחליף אותו בזה, בוא נשחק איתו קצת. אני לא עושה אתגרים, אבל כן, לפעמים אני גם עושה. חסקתי אותו בגלל אתגרים. עכשיו אנחנו עומדים לקחת סיכון אחד. בדיוק, אתה רציני. מי זה הילד הזה? הנה, אתה עכשיו רואים התקפה של 3 הוויזרדים שהוא קורא אותם. הוא קורא אותם כאילו אנחנו עבדים שלו. אוי, נו, אתה צוחק עליי. אתה באמת צוחק עליי. לא, באמת צוחק עליי. מי עושה דבר כזה מטומטם? איזה באסה.
הוא איש חזק. איש חזק. זאפ. הרגתי אותו. וז. יש. אני כל כך שונא אותה. ברמות שאי אפשר לתאר. טוב, הוא יריב ממש קשה. בשבילי. טוב, אתם רוצים קצת אקשן? בואו נתחיל. אנחנו נעשה קצת תקחות, נדבר, לא משנה מה. טוב, אני רוצה להגיד לכם כמה דברים. לפני שנתחיל, אני רק רוצה להזכיר. טוב, לימדתם יש! התרכזתי בהרבה מאוד חזק. ובסוף הצלחתי! יש! איזה כיף! אני שורד פה וגם אתם. תודה שאתם צופים בזה. אני מאוד מחבב את זה. טוב. להתראות בסרטון הבא. ביי. טוב, בקיצור, תירשמו לערוץ הזה. איתי סטולין באנגלית. תירשם, כמובן. טוב. עכשיו אנחנו עוברים לטרפטטה. תירשמו לערוץ שלו, רשום כמוני, ותלחצו על הפעמון. פעמון! תודה. טוב, כפי שאתם רואים, אני ועושים את העיקר הזה. אנחנו עם אבי עושים את האתגר גובלין. לי יש את הדק הגנתי ולא התקפה. לא, למה לצד הזה? למה לצד הזה השיטה? הייתי חייב שלך, אבי. אתה יכול לעצור אותו? תעצור אותו עם משהו. כן, תעצור. ואני אעצור אותם עם האייספירד קטנים. לא מתחילים באתגר אמרתי. לא אמרתי מתחילים. לא מתחילים. אם יש... לא מתחילים. תשים גובלינים, כן, נשים לך דלוג. טוב, אנחנו בינתיים מתחילים. הוא בא לך להתחיל עם הגובלינים? רגע, חכה. אני רק אנשים מלא דברים. אנשים מלא ג'יינטים. תמיד אנשים רק מאחורה. אני מנסה לשים כמה שיותר, אבל הם מפרקים. ראית איך הם מפרקים? אוי, תשים עוד מלא גובלינים. אתה חייב לשים מלא גוב. אוי, לא, אני לא צריך שהם ילכו לבניין. תשים, נו, מהר, תשים מלא גובלינים עליהם. נו, מהר, תשים מלא גובלינים. נו, מהר, אחי, נו, למה לצד הזה? אני שם מאוד, טוב. אוי, הם מכסים את הגולם. תשים מהר קלון, תשים. אוי, ראיתם? אוי, זה בלתי אפשרי לעצור את זה, נו. וואי, ראיתם גובלינים.
וואו, תצור לי את הרויאל, טוב? וואלה, הגובלינים באמת חזקים. הגובלינים ממש חזקים בזמן האחרון. לא, למה אתה שם את זה שם? אין לי מה לעשות. רגע, אני אגיד לכם מתי להתחיל. טוב, תתחיל, אני שם מלא. אני שם מלא ג'יינטים, תתחיל. שים עוד גובלינים. נו, תשים עוד מלא. אוי. אימא'לה. אין לי מה לשים. רויאל ג'יינט. אוי. כמה גובלינים. טוב, אז נראה לי שגמרנו כבר את הסרטון. אז יאללה ביי. טוב, והדבר האחרון שאני רוצה זה מאוד קל. לחפש עולם למשל הצצים שחף, תרשמו במקום שחף אברהם איוון, ככה. עולם הצצים של אברהם איוון. דבר ראשון, אתם נכנסים, זה המשתמש שלי. למשל אתם הולכים לסרטון, יהיה לכם פה את סוג כזה של פעמון, ותחצו עליו ותרשמו, תעשו רשום כמנוי ולייק. זה מה שצריך לעשות וזהו. אז זה על הסרטון להיום ויאללה ביי.